היא דבלה חשובה לימינו שרואים שישראל תחת הלחץ של אמריקה כמובן, רואים שאנחנו רוצחים, טרוריסטים, מקפיאים יישובים, הכל כמובן לחץ אמריקה. דברים שכמובן מראים שישראל חסרה את העצמאות וכפופה מה שבעיה של אמריקה, מה שאומרים לעשות, עושים. כל דבר החשוב כמובן לדעת מה שחזל אומרים, אשר שם שמות בארץ, את רשמות ורשמות, שהקדוש ברוך הוא קובע, השם קובע שמות של נשיאים, מלאכים, מדינות, כדי שנדע אם יש לנו עסק, כדי שישראל יתחזקו. כדי לדעת עוד על החשיבות של השמות, אז כתבנו ספר שנקרא שם ונשמה, אתם יודעים, יכול להיות שם ונשמה, ספר חשוב, וכמובן ששם רואים מקורות בזוהר, במדרש, בקבלה, על החשיבות של השם. אשר שם שמות בארץ, כפי שחזל אומרים, אל תקרא שמות אל השמות, כי השמות שיש בארץ, בא ללמד אותו עם מי שאני עסק. אם כן, יש לנו היום את אמריקה ואת קרי, מה הם אומרים לנו? אם כן, נראה מה הפסוקים פה, שמופיעים בספר ויקרא. אם כן, הפסוק אומר לנו, הלכתם מקרי, והלכתי אף אני עמכם בקרי, ו... המקום, מי שרוצה לבדוק זה, ויקרא פרק כ"ו, כ"ג כ"ד, כן, ככה השם אומר לישראל, והנה, באמריקה יש את הריק בפנים, ואת קרי, לא מקרה הוא שיש לנו עסקים, כשאמריקה מדברת על עם ריק, שיש לשרינו הרבה ריקנות בארץ, כן, ללא ספק, רואים את המלחמה נגד התורה, את התרבות הקלוקלת, שהרבה ריקנות בתוך זה, ויש הרבה ללמוד מזה. אם כן, מה אומרת לנו הטבלה? אם כן, הטבלה מאוד מעניינת, ומה שחיפשנו זה באמת את הביטוי שיביע את המצב הזה. לצערנו כמשפט אחד לא יצא שאמריקה, שישראל ביד אמריקה, אבל כמובן כפגישה הכי טובה, בעצם יחידה אפשר להגיד, בתורה שיצא לנו זה ישראל ביד אמריקה, כפי שאתם רואים פה, אמריקה, כן, אמריקה, כפי שאמרנו, וקרי כמובן, שבמרכז. אם כן, מה שמעניין ביותר זה הפסוקים שהוא מופיע לנו, מופיע, כאן מניש הפסח, אולי בפסח הזה יהיה הרבה לעשות חשבון נפש על זה. בכל פה אומר לנו, אומרת לנו תורה, אם לא תעשו, כן, כמו לא תעשו מה שמעתי כל, נשמור את הזהו, הנה חטאתם לשם, חטאתם לשם, ומה יקרה? מה שיקרה זה, תדעו חטאתכם אשר תנצא אתכם. מעניין, רמז שסוג החטאת שאתם חוטאים, אז תראו איזה סוג חטא יקרה אתכם, וזה מה שקורה. מעניין ביותר שעוד פסוקים אומרים לנו פה, שמורת מצוות השם, לוקחים השם לכם מסביב אתכם, ומעניין גם קשור קצת לפסח, כמובן שצריך לזכור, תזכרו את אשר עשה השם, לוקחים לכם במצרים, לעיניך ראית הניסים הנפלאות, שהשם הציל אתכם מהמצרים, והעיקר, כל זה צריך לדעת, כל זה השם עשה, כדי להראות לך, לדעת, לראותכם, לדעת, כי השם הוא האלוקים, אין עוד. כלומר, אתה רואה את הלדעת, כן, על ידי כל הניסים שקורו במצרים, וזה כן לעניין של פסח, הגדה של פסח צריכה ללמד אותנו, שזה רק זה יציל אותו. והמעניין ביותר, כפי שראינו בהרבה טבלאות, שתקופה שראויה לגאולה, כמו תפשין הנדל, הרמזים, חסר של ישראל אין להם מתקרים לקבל את זה, לצערנו רקנות מתורה, רקנות מצוות, פגיעה בתורה, ממש לעשות הקל, אז ההפך מהרצוי והראוי, ופילי פליים מפיע פה המילה משיחים, ממש משיחים מפיע פה, אתם רואים פה משיחים, דילוג די קטן, והמעניין ביותר אפילו שני המשיחים, בן יוסף ובן דוד מפיעים פה, כלומר לימוד חשוב ביותר, שהמצב הקשה שישראל נכנסים פה, ממש ביד של אמריקה, היא מחליטה מה שישראל תעשה, כמובן שכל זה מראה שישראל נתונים ביד היצרים, התאוות, ומידה כנגד מידה, ממש כפי שהם מתייחדים, מי שבישראל, איך מתייחסים לדתיים, לפגוע בהם, עושים הכל, כביכול רוצים להניג אותם, הנה אמריקה עושה אותו דבר, מידה כמידה. אם כן, ייתן השם את שבפסח הזה, הפסח של תשעין ד', באמת נכיר את הקדושה של התורה, את החשיבות של התורה, החשיבות של תורה המצוות, ואז נזכה לביאת משיחים במהרה בימינו, אמן.